אנחנו בשוק של מרוקו, בוא תעשה להם סיבוב. פה אנחנו בקזבלנקה, אפשר להבחין בפירות ובירקות. יש כאן כמה מוכרים מקומיים שלמדו את השפה שלנו. אפילו לפה הישראלים הגיעו. אפשר להבחין בתבלינים המיוחדים. קצת רקוב אבל לא נורא. כמו כן אפשר לראות שהם למדו את השפה שלנו והם כותבים בלי שגיאות כתיב. יש פה אחלה של סחורה. יקיר, איך אתה מתרשם מהטיול היום בשוק של מרוקו בקזבלנקה? פשוט יפה, המחירים שווים לכל כיס. ממש מעולה. תספר להם מה קנית היום. שמנו פשוט את כל הסחורה שמנו באופניים שהזכרנו פה בלירה אחד ליום. יפה מאוד. מה קנית? ספר לכולם. קניתי 4 זוגות גרביים חד פעמים. איזה ילד. קניתי פינג'אן, כמובן שהיה לנו בבית. מה עוד? ספר על התיירים שפגשת. יש המון תיירים מישראל יש פה. אני מרגיש כאילו אני הולך בישראל. כמו כן אפשר להבין שגם אנשים מבוגרים תרים את מרוקו. הנה תראו, הישר מישראל, שמן קנולה. תאריך אחרון, 8/4/2005. הנה המון בני נוער תרים את המקום, ידוע שיש פה המון צעירים שבאים לפה להתפרע. המועדון המקומי שלהם. כן, יש פה דיסקים ויש פה מוזיקה סבבה לגמרי. כמו כן יש תיירות מאוד יפות. לא משהו. אווירה מהמאה ה-17 שכבר לא מייצרים אותה כיום ואתה יכול להרים פי 4 ממשקל של בן אדם. כן, באמת פריט מיוחד. יש פה אפילו חיילים על מדים. יש פה נחל חיילים במדים פה במרוקו. יש פה נחל אכזב שעובר פה. זה נחל אכזב, אם אתם מבינים בקיץ אין פה מים, זה רק בחורף. כן, זה מטובל עם מיץ זיתים. שנשפך מהפירות פה. תראו אחלה מדברים. אפשר לראות, אנחנו בעודו של יום עסקים פה במרוקו. שאחלה תאנים. ממש ארץ זבת חלב ודבש, מי אמר שמרוקו לא כזאת. הגענו לתחום הבשרים, ספר להם. אפילו מחירים פה בעברית. יש פה אנשים מאוד עם מצב רוח טוב שבאים לקנות, הם מתווכחים אם לקנות או לא לקנות, בסוף זה מסתיים בחיבוק.